מה הכל חברים? ערוץ גורשטיין פליי קדימה? פליי? או, זה רשו. הנה הכבשה, הנה הכבשה, פליי, רמה 4, רמה 2 לזה יש, לא עושה קפיצות, לא מתחמק וכל הדברים האלה, זה קשה כי הם זרזים שם החבר'ה האלה. ובקטע הזה של להקריב את, את החברים שלי פה במושב הזה, בקיבוץ הזה, במה שאני בונה פה, למה, למה שאני אקריב אותם? לא יודע, זה נראה לי קצת לא, לא בסדר להקריב את האנשים שלי. אתה מבין? כל הקטע הזה נראה לי צריך לתפוס איזה נשק טוב, או בקטע של החיים, שיהיה לך יותר לבבות. זה מה זה הדברים האלה, אבל שאני תופס. וגם אם אני... וגם כל הקטע של ה... פה, אין לי עצים, כבר אין לי כלום, מה אני אמור לעשות עם זה? מה אני אמור לעשות עם זה שאין לי פה עצים במקום ואין לי פה כלום? אני גם תופס נשמות. עכביש? תפסתי עכביש, מה אני אמור לעשות איתו? זהו, בקיצור, אני בניתי פה את הדחליל הזה. הדחליל הזה אמור לעשות לי, לפתור לי את כל הבעיות האלה של הציפורים שבאות ואוכלות לי את הפירות ואת כל הדברים האלה. כל הקטע שמאיפה אני מביא את הקרשים, כי קרשים אין לי. אתה מבין? זאת הבעיה. קרשים אין לי. מבחינת אוכל, בואו נעשה להם אוכל. אוכל גם אין לי. אוקיי, בוא נקפוץ לעיר הזאת שם, מצד שמאל, יש את העיר ההיא. בוא נקפוץ לעיר החדשה הזאת, ששם יש אוכל נראה לי או משהו כזה פה. יש שם את העצים של הדובדבנים, דברים כאלה, שאפשר להכין להם כל מיני מטעמים לאכול. די שמונה, נו, בסדר, מה זה נותן לי שיהיה בשמונה פה? גם פה אין. אין פה כלום. אני מקסימום יכול לנצח אותו עוד פעם, ומה זה ייתן לי? אין לי כסף. פה בינתיים אני לא מבין מאיפה אני מוציא את הכסף ואת אוסף מהחרטות האלה, זה בסדר. איך אני מביא קרשים? פה זה גם בקטע של הפוקס, תלוי מה יוצא לך, איזה קלפים יוצא לך. שש, נו בטח, או עוד אחד, נעל דינק. זהו, הוא ניצח אותי. הוא ניצח אותי כי יוצאים לי קלפים, יוצאים לי משבצות מסריחות, מה אני אמור לעשות עם זה? זה הכל תלוי פה. זה חרטה כי זה הכל תלוי פה באיזה משבצות, מה יוצא לך. אתה מבין, יש לי יותר משבצות ואצלו כבר 32, 37 ואצלי לא יוצא כלום. אז מה אני אמור לעשות עם הקטע הזה? זה חרטה. לא, זה חרטה הדבר הזה. תראה, יוצא לי 1, 2, 3, 5, אקו, תראה, 3, 6, 6, 6, כל הקלף, כל הדברים הטובים יוצאים לנו, מה? איזה חרטה הדבר הזה? לא, זה משחק בולשי. זה משחק בושי, תראה, רק שלוש, שתיים, מה זה כאן החרטות האלה, עזוב, נו. בטח שהוא ניצח, כי פה הכל תלוי מה המחשב מגדיר. המחשב, אם המחשב רוצה שהוא ינצח, הוא ינצח. תראה, זה חרטה, עזוב, אני לא מאמין במשחק הדפוק הזה. אני לא מאמין במשחק הדפוק הזה. זה בולשיט רצח. עזוב אותך שטויות, זה חרטה רצח. אם המחשב, אם המשחק רוצה שהוא ינצח, הוא ינצח בכל מצב, לא משנה, זה הכל תלוי בקטע איזה קוביות יוצאות, זה כל הסיפור פה של הקוביות. ואם הוא מוציא לו קוביות פי שתיים יותר טובות משלי, אז מה ההיגיון?
תקלה, שלום הקיין הבא. מה? מה קרה? מה קרה? שלום כאן, ביי ענה. לבנות דקורציה? איזה דקורציה לבנות? יש לי את זה גם, מה זה הדבר הזה? וזה מה זה? סתם אבנים כאילו? זה... נו, לא אבנים, זה איך קוראים לו? זה... שבילים, שבילים. וזה מה זה? דקורציה? בוא נבנה את זה פה, אני יודע, יש לי מלא, נו, אבנים. זה עושה משהו? תקע כי אני מעדיף לאסוף, כי זה משדרג לי את המטטה, אתה מבין? אני פשוט לא מבין מאיפה לאסף קרשים. כן, נו, אחד כזה דקורציה יש. ומה זה עושה הדבר הזה? שלום, בקה. נותן לי לבבות? לבנות עוד דקורציה. אוקיי, עכשיו נעשה. זה... כל הקטע שאין לי עוד כלום חוץ, חוץ מהדבר הזה, אז אני אבנה עוד אחד כזה, מה אני אעשה? אני אבנה עוד שלוש כאלה. אבנה פה כאלה. עוד אחד פה ועוד אחד פה, זה בדיוק שלוש. איך פספסת? המיטות, הם רוסים את המיטות, תרציני? איפה הגענו? איפה הגענו שהם רוסים את המיטות? פה מה יש? את זה גם צריך לבנות, תחרת על זה. תמומי. לבנות פה משהו, אני לא יכול, דחליל בניתי. זה מה זה הדבר הזה? זה כאילו לבנות להם אוהלים ודברים כאלה, בינתיים זה פחות מעניין הקטע הזה. זה תעשה. אני מקווה שהחרט הזה נותן לי קרשים. זה 35 קרשים. מאיפה אני אביא 15 קרשים, יא רבי? זה אפשר לשבור. לא, שתעזור. אני אשבור דברים פה. לך עם פה ציפור, יאללה, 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 יאללה. רגע, נעשה פה עכשיו את כל זה, אני אלך פה להתפלל גם. הלאה, נו. זהו, בניתי, הכל טוב? לאסוף משהו, מה לאסוף? ממנו? שלום מתנה, ביום טוב. זה
זה סתם לבנות כל מיני דברים כאלה, שהוא ביקש ממך לבנות כל מיני פסלים לבעיר, בסדר? הלאה, זה נבנה, זה נבנה, בוא נלך פה להתפלל עכשיו, בטוח יש כל מיני דברים שם. בוא נתפלל פה, זה, הלאה, תקרא לכולם קדימה. ונלך לבוס, נלך לנסות עוד פעם חסל את הבוס. אני לא יכול לעשות. עכשיו אני יכול לעשות את זה. רגע, חבר'ה, חבר'ה, בואו, בואו, בואו. זה מה זה? זה לשדרג אותם? מה זה הגלימה הזאת? זה הגלימה שיש לי כאילו. הנה, זה כל מיני שדרוגים שאתה יכול לעשות על זכה, ואתה צריך לאסוף את החרטות האלה. אין לי בינתיים את הלבבות האלה. יש לי אחד כזה. בוא נעשה להם את הקטע של האוכל. בוא נעשה את זה זה. שדרג נראה לי את החבר'ה שיש לי. עשה את זה, אני אומר. הלאה, עכשיו אפשר לעשות את זה. עכשיו אפשר להתפלל, חכו, חכו, חכו פה, חכו פה, לא לצאת. אופה, תראה כמה נפתחו לי. זה בוא נעשה גם. מה אי אפשר? חסר לי עצמות. מה זה זה? נו ו? כמה אופציות יש לך פה? בוא נה, זה כמו סים סיטי הדבר הזה. כמה אופציות יש לך פה? לא משמעו. זה מוכן מצוין, תבין? יאללה, בוא נכין אוכל. לפחות אחד, לפחות אחד. מי שראשון יבוא יאכל, מי שראשון יבוא יאכל. יש פה עוד. יש פה עוד למזלכם. זה אפשר להוציא עוד הדבר הזה. הלאה כזה, הלאה כזה, הלאה כזה. איך אני יכול לשדרג את הכבשה שלי אבל? זה כל הקטע, אני לא יודע. מה קרה? מה קרה? מה קרה עצבני? מה יש לו עצבני? בוא נכין עוד אוכל. זהו, זה יש, הכל יש. זה גם תביא. על המים. יאללה. מה קרה? מה? הוא רוצה כל פעם שאני אעשה כל מיני דברים, מה נסגר איתו? בוא נשור על זה בלי סוף ובקש ממך כל מיני שטויות. בוא נאכיל להם אוכל לפני שהם יקומו, שיהיה להם מה לנשנש. יאללה, בוא נתחפף. בוא נתחפף.
זה הבוס האחרון כביכול במפה הזאת. זה הבוס האחרון, מה זה? זה הבוס, נראה לי זה הבוס האחרון, לא. זה חצי, יש עוד אחד, יהיה עוד אחד. יהיה שתיים. בוא צריך להתגלגל, אין מה, בוא נתגלגל. בוא נעשה את גלגלונים האלה, נראה איך זה יעבוד. פה כל הקטע, אם זה, להשתמש בזה כאילו. פה כל הקטע זה איזה נשק אתה מקבל בהתחלה. הנשק פה בהתחלה הוא מאוד חשוב, תאמר. אם הנשק חזק מספיק, תראה איזה קשה מפות קשות זה. ותראה איזה מפות קשות, מה? וואו, הורדו לי כבר הכל. איזה מפות קשות על ההתחלה, וואו. איזה מפות קשות על ההתחלה. הנה, זה עצמות, יופי. פה באמת אתה צריך להרוס הכל, כי אתה מקבל יותר טוב משטויות. זה עם רעל. זה בינתיים קטלני מה שיש לי. כן, אתה רואה שאתה רואה את הגולגולת, אתה מקבל גם את העצמות האלה. בוא נה, זה עצמות זה חשוב. אני לאן צריך את זה, בוא נלך לפה קודם כל. גלגלון, גלגלון, גלגלון. משתמש בגלגלון. מי זה אומר לגסך? זה הזבל מפה. מצוין. הלאה, לב ספר. עדיין המצב שלי לא טוב. עדיין המצב שלי, אני אבוא לבוס עם, בלי חיים בכלל. אם אני אצליח לבוא לבוס. עדיין המצב שלי לא טוב, המצב לא טוב בכלל. זה מה זה שם למעלה אז? פה פה קשות, תביא את הלב, עוד אחד כחול. זה לב שאני מקבל עוד ספר, כאילו יש לי עכשיו ארבע לבבות או מה? הלאה, כן הנה הורידו לי אחד, יפה. הלאה, לב, לב, תביא לב, אוף, יופי. פה, בקטע פה הם כמסנים על הלבבות, אתה חושב שילינג, תשמע, לא נותנים לך פה כלום. ממש כמסנים על הלבבות. הלאה, יופי, זה מתנה להוא. זה מתנה לחבר'ה שלי. בינתיים עכשיו מצב טוב עם הקטע של לבבות. הנה, זה אני צריך, את העצים. אני אלך על העצים, ואז מפה אני אלך לשם, או לא יודע לאן. אני אוכל זה. כי עצים אני ממש צריך, עצים אני ממש צריך. זה כלום, מה זה? כמה עצים קיבלתי? 42? הנה יש פה את העצים גם צריך. נחטוב, נחטוב את העצים. פה כמה נותנים לך עצים? 3. מכל עץ כזה נותנים לך 3 עצים, נו באמת. זה חרת. מה זה 3 עצים? זה כלום. הלאה, לפה, לב. לב, ואז אולי אני אלך ל... אור, זה מצוין. למה הוא נותן לי אבל... נו, אחד רק. הנה, יפה, מלא לי הכל. אוסנה, אוסנה, כן. זה טוב, בוא נה, אני בא עכשיו במצב טוב לבוס. במצב מצוין אני בא. נלך לכאן עכשיו.
כמעט יאללה. עכשיו כביכול אני בא במצב מצוין. חמש לבבות, כמה יש לי? שש לבבות וחצי. או, זה מצוין. יש מצב שאני ארוג אותו. חבל שאין סב, הייתי עושה סב עכשיו. תעשה את זה. עוד למצוין. זהו, הבוס הלך. הבוס הלך. הבוס הלך כפות. עכשיו גם כל הקטע זה להגיע אליו, זה לא רק הלך, כרגע. יש לך עוד להגיע אליו. מי יורה? מי יורה? נו, מה עם עצמות? אני רואה פה מלא חבר'ה של עצמות, למה נותנים לי עצמות? או שאתה מוגבל לכל מיני דברים לאסוף. וואו, וואו. וואו, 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 רגע, רגע, חבר'ה. לא הורידו לי הכל, יא אללה. הכל הורידו לי, הכל הורידו לי, תסתכל מה זה. השאירו אותי עם כלום. השאירו אותי פה עם כלום. נעוס לכם הכל. עוד לבבות אני צריך, יא אללה. איי איי איי, באתי ממש טוב, תראה מה זה. זה גם עליך זה וגם ספיד, או זה תביא, בטח. בוא נלך לפה. עכשיו גם לבוס הזה אתה צריך נראה לי ללכת להילחם. עד שאתה מגיע אליו נראה לי. או שאתה ישר מגיע אליו, לא יודע. אם אני עכשיו מגיע אליו אז אני יכול לנצח אותו, כי בכלל יש מלא לברות ומלא דברים. או, איזה בס, איזה יתקרב. גוד. זוז. מצוין, מצוין. חבל שאתה לא יכול לשים לעצמך לבבות, איך קונים פה לבבות? הייתי שם לשים טונה של לבבות. פה לבבות למעלה הייתי שם ככה, אני גם יכול להשתמש במשולש הזה, אני לא משתמש בו. זה סופר מכה כביכול. זה מה זה. זה מה זה. זה מה זה. לא, לא, אני אשאר עם מה שיש לי. אני נשאר עם מה שיש לי. זה היה פשוט. אני לא איפה הבוס המסריח הזה, ילדה. אין לי חיים. אין לי חיים. לא נגמר. זה קודם צריך לחסל. איי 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 איי. דמג' אחד ומה יש לי? תחליף את זה. אני נותן יותר דמג' אוקיי. זה פצצה משהו, שהוא זורק פצצה כזאת, צריך לזכור את זה. צריך לזכור להשתמש בזה. יאללה. צריך להיזהר.
בינתיים, לא פה. הוריד לו בינתיים, מצוין. חמק ממנו. הלאה, הלאה, בינתיים מצב טוב, בינתיים מצב טוב, בינתיים מצב מצוין. בינתיים מצב מצוין. בינתיים הולך טוב, בינתיים הולך טוב. זהו, הלך עליו, הלך עליו. הלך עליו. זהו. הכל תלוי איך אתה נכנס למצב עם הבוס. הכל תלוי. זה אני אקח את האוכל. וזה מה זה? זה מתנה קטנה, עדיף אני אקח מתנה קטנה לחבר'ה. עדיף אני אקח מתנה קטנה לחבר'ה. אוכל עוד אפשר להתארגן. על האוכל אפשר להתארגן, זה לא בעיה, אבל מתנות זה יותר חשוב נראה לי. זהו? יש לי פה סימן שאלה, מה זה סימן שאלה? איפה אני הולך? אני צריך להכנס לידי את האיש שם. זהו, פה, זהו, פתחתי הכל. או שלא. הלאה, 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 הלאה. כמה, זה רק, 58, נו, קרשים זה מצוין. 58 קרשים זה מצוין. יאללה, תביא לי הכל. זה מה זה, הזקה? מצוין, יש לי עוד חבר חדש, איפה הוא? איפה החבר חדש שלנו? שלום בה. שלום בה, שלום בה. שלום בה. לא, אני רוצה שהוא יהיה. הוא מתעסק בבעלי חיים משהו ולא נותן מכות או מה? הלאה, לך לפה, לחוות. תטפל, תטפל, אתה תטפל בכל מה שקשור לחווה. מה קראתם? מה זה? מה זה כל הדברים האלה? זה רעיון עבודה? מה זה שיות האלה? זה מה זה? מתנה? יש לו שרשרת או לא שרשרת? אמרתי ללכת לגינה, לטפל בזה, בציצים, לא? אה, כולם באים וכולם מקבלים תוספת, יעני. או, הנה, עץ, לאט לאט גודל, לאט לאט גודל. הנה, עץ לאט לאט גודל. וואו, זה ייקח שנה עד שהעצים יגדלו פה. זה ייקח שנה עד שהעצים יגדלו פה. הלאה, זה לקחתי, זה לקחתי. מה יש פה לקחת? פרחים. מה זה קקי מסוים? תשים את זה גם.
כולם מבסוטים, כולם נהנים. מה הם מבסוטים כל כך, אני לא מבין. מיטות חסר עוד מיטה אחת, נכון? חסר לי נראה לי. בוא נעשה את זה קודם כל. שאין לי מושג מה זה. אה, זה בית כברות. בית כברות. בית כברות. בית כברות נשים פה, אני יודע. אחד, שתיים, בינתיים, זהו. שתי בתי כברות. מה יש פה עוד? זה בניתי, זה בניתי, זה... לא יודע... אה, את זה רציתי, יונה, זה. זה בוא נבנה. השאלה אם אתה בונה את השבילים האלה, זה עושה משהו? יאללה חבר'ה, לבנות, לבנות, קדימה, לבנות חבר'ה, לבנות. זה אני אוסף. זה אני אוסף, זה בניתי, זה מה שקשור לזה, לא צריך, זה לא צריך. אם אתה בונה את זה, אתה מקבל את זה גם. הבנתי, חכה רגע עם זה. חכה רגע עם זה, זה מה זה. זה הוצאה להורג, וואו, לא רוצה. גם זה יכול להיות על הדרך? לא. כבר יש פה שתי קברים למקרה חירום מישהו מת מהם. מוכן. מה יש פה? אופה. זה גם איזה... זה מים משהו כזה שאתה שם מים תיאורים נראה לי. מים תיאורים נשים פה ליד הבית כברות. מים תיאורים ליד הבית כברות. יאללה חבר'ה, יאללה חבר'ה, לבנות, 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 לבנות. אני צריך עכשיו אוכל, להתארגן על אוכל. להתארגן על אוכל ולהתארגן על קרשים. וזה מה זה המים האלה? הנה זה מישהו שם למעלה מישהו שם למעלה חופר ונותן לי קרשים כביכול. כן, הנה זה הוא בפנים שם. אז בוא נצליח להשקיע בו. תן לו מתנה. תן לו מתנה שיעבוד יותר טוב, אני יודע. הוא עכשיו כאילו חוטב עצים, ואחר כך פה אני בא לפה ואני יכול לעשות 17 עצים, אני לא טועה, זה מה שזה עושה. טוב, בוא נלך פה, בוא נראה מה הקטע של התפילות. יש משהו? כן, יש. קומו חברים, הולכים להתפלל. קדימה להתפלל. קדימה להתפלל. באמצע הלילה זה אהב דבר. הלאה, זה, הלאה, אחד הלאה, מצוין, עוד לבל. עוד לבל אלה, שנייה. עוד לבל אלה, זאת אומרת שהולכים לפה. פה אני לא יכול. אני צריך את זה לעשות בשביל לפתוח את זה. מה יש פה? זה כל הקטע של השליחות, זה נראה לי. זה מה שקשור לנשק. זה הלאה מצוין זה רגע חבר'ה לא להתפזר זה מה יופי אפשר לעשות את זה גם כמו שהם עושים איזה זה מזמינים וודו פה בשביל כל הקטע בשביל הוודו הזה בשביל הוודו הזה אתה צריך שיהיה לך קרשים הרבה, תראה מה זה, כמה לקח להם חיים.
הריטואל לוקח קרשים. מה? מה כולם במסה? מה כולם במסה? לכו תתפללו, לכו תתפללו. אני עושה דברים ואין לי מושג מה אני עושה תמיד. זה שלי. מבחינת אוכל זה. כן, אבל זה מוריד להם פה דברים אני רואה. יש לך 25% שיהיה לו איזה הרעלה או משהו כזה. נעשה ככה, אני יודע. מה שיהיה יהיה, מה אני יכול לעשות? מה שיהיה יהיה. מה רוצה, שיהיה עוד מיטה אחת של... שיהיה לישון כאילו? אין לי מספיק כסף. אין לי מספיק כסף כפר עליך, אין לי מספיק כסף. זה שלי. אתה רואה, בסוף שווה לתפוס אותם. ידעתי שבסוף יצא משהו. זה איזה חתיכה של פאזל או משהו כזה. יאללה, בוא נלך לשם. בוא נראה את המפה הבאה. כמה זמן עבר? 37 דקות. 30 דקות זה ים. טוב, נעשה פה נראה משהו. כן, זה האחרון בקיצור, זה האחרון. זה האחרון. אבל זה כבר נעשה אחר כך, זה נעשה אחר כך. 30 משהו דקות עברו וזה ים. נטפל פה בחבר'ה אולי. איך... מה אתה כותף עצים? מה אתה... תראה, הרסו את המיטות גם, יאללה. מה קרה? מה הוא עצבני? מה יש לו? רוצה מכות? להוציא למוות? מה הוא רוצה? לך תלמד. הוא יותר מדי עצבני. לך תאכל משהו אולי. הוא מסוכן, הוא יכול לעשות איזה בלגן משהו. על בדוק הוא יכול לעשות בלגן. אולי צריך להתפלל? בוא נתפלל. בוא נתפלל, שלא יעשה בלגן. הוא נראה עצבני רצח, שלא ירצח פה מישהו. אני יכול עוד פעם לפתוח? אני אלך על זה אז. אז אני אלך על זה. אז זה פחות אני רוצה, אולי אלה? נעשה את זה. זה פותח את האופציות פה למעלה. או, לב חייב, לב חייב, לב חייב, לב חייב, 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 חייב. לב חייב, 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 חייב. הוא עוד עצבני, מה הוא רוצה לעשות, אני לא מבין. וזה מה זה המים האלה. צריך להרוג אותו, מה? אולי הוא רוצה שאני אבנה את הדבר הזה שהורג אנשים?
שהורג את החבר'ה האלה כאילו. בוא תאכל, בוא. הופה, עצים. שתי עצים. שתי עצים, בוא נה, זה שנה, צריך כאלה 50 בשביל שיהיה משהו. איפה העצבני? הנה. מה הוא עצבני? מה קרה? נפרד ממישהו או מה? לא יודע, למה הוא עצבני? לא הבנתי בכלל. אולי צריך לבנות את הדבר הזה כאילו? אולי זה צריך לבנות? כי הוא היה שם סימן של להרוג מישהו, אבל למה? עכשיו אני צריך לבנות את זה כאילו, נכון? זה. כן, ואני מספיק, צריך מלא קרשים ומלא זה. טוב. את זה נראה אחר כך. זה אני אסוף. זה אני אסוף. זה אני אסוף. זה אני אסוף. זה אני אשים. ועצבני ועצבני, עצבני ועצבני. צריך לחסל אותו נראה לי. שלא יפגע לי בחבר'ה. כל הקטע גם הוא לא רוצה לעשות כלום. התפילה אולי חסר, כי אני רואה התפילה בצבע צהוב, זה בלגן. צריך להיות ירוק. אוכל סגור? אוכל, בגלל שאוכל סגור, למה? לכמה זמן זה סגור האוכל? לא יודע, נראה לי עשיתי איזה משהו לא טוב. בדוק. טוב, את זה נראה בהמשך, נתראה, ויאללה ביי.